מה הדין באדם שכתף פרדס שלם של פירות שכולם היו בוסר? שאף אחד אפשר לאכול, אף אחד לא יכול לאכול אותם, והם לא רואים לאכילה. כמה ישלם? האם לפי ערכם, שבאמת הוא לא שווה כלום עכשיו, או יכול להגיד בעל השדה, תפרם לי כמה שהם היו, כאילו הם פירות בשלים, שהרי אם היינו משאירים אותם עוד כמה זמן על העצים, הם היו עם פירות שהייתי יכול למכור אותם, וההלכה אומרת שהוא משלם כמו פירות שלמים, עם פחת מסוים. מכיוון שיש עדיין זמן לגדילה, אבל הוא לא יכול להגיד, אני הזקתי דבר שאין לו ערך. אנחנו מסתכלים על הפוטנציאל שיש בכל פרי, ועל פי זה הוא משלם. אני אומר את הדברים האלה בהקשר להלוויה של העובר של משפחת ישרן, שנקבר אתמול. שכשהקדוש ברוך הוא דן את אומות העולם, את אותם אנשים רוצחים שפלים, הוא מחשיב את העובר הזה כאילו היה תלמיד חכם גדול ורב גדול, ומביא אור ומביא אמונה ומביא, מקים דורות של ילדים וצאצאים ומשפחה ענפה. כי מסתכלים עליו כאילו היה מביא ידי ביטוי את כל היכולות שלו. וניקיתי דמם לא ניקיתי, והשם שוכן בציון.